תתארו לכם שהייתם לומדים חשבון בצורה קצת אחרת. במקום בדידים, קידודים. כך ילדי בית הספר עין כרמל במועצת חוף הכרמל לומדים לחשב. המשחק שלנו בעצם על דבורה שצריכה להגיע לכברת. איך היא צריכה להגיע לכברת? בעזרת קידודים ובעזרת זה שהיא תשיג 5 קלפי דבש. נגיד יצא לי אחד, אני הולכת אחד. המטרה שלה זה להגיע לקלפי דבש. אנחנו מדריכות אותן כדי שהם, לעתיד שהם ידעו יותר בדרך כיפית יותר מאשר סתם לשבת והמורה תראה להם על הלוח. המחשבה מאחורי הרעיון היא לרתום את הטכנולוגיה שהילדים מכירים כדי להפוך אותה ללמידה מענה ובמקביל לפתח עוד מיומנויות. אוי לא, לאמא סוריקת הנאבדה הבת פיתרו את התרגיל כפל כדי למצוא אותה ולהשיב אותה לאמא שלה. כמה זה? 3 כפול 100. אז זה 3 פעמים 100, אז אני עונה ל-300. נגיד אם יצא לי בקוביה 4, אז אני צריכה לקדם. אם אני נגיד צריכה ללכת לפה, אז אני לוחצת מה שאני יודעת, נראה לי שזה פה. ואז אני עושה שזה יעשה. המטרה שלנו במשחק זה ללמד את לוח הכפל בצורה יותר כיפית, שילדים יוכלו ליהנות ממנה. יש קלפים שיש בהם צפרדע, ויש קלפים בלי. המטרה היא להגיע ל6 צפרדעים. אני נתתי לו את התרגיל 7 כפול 2. כמה זה 7 כפול 2? 14. אז איך הם עושים את זה? את הפיתוחים הטכנולוגיים שאתם רואים כאן מביאים במסגרת תוכנית גפן של משרד החינוך, ומי שמאפשר לממש את התוכנית היא אקדמית גורדון, פדגוגיה חדשנית. בגורדון מכשירים את דור המורים הבא בעזרת שילוב שיטות הוראה חדישות, פיתוח מקצועי, עיצוב מרחבי למידה ופיתוחים טכנולוגיים. תרגיל של מה כפול 1 שווה 7, ואני רואה בלונים של 7, 10, כל מיני בלונים, ואני עושה 7 ושזה התשובה הנכונה. ונענו לעוד 7 נקודות. אז כל פעם שאתה עונה תשובה נכונה, אתה כן. יכול ללכת כן. ולהתקדם לכיוון השער של הירים? הפקעתי גול בגלל שעברתי על כל האותיות ועניתי נכון על כל התרגילים. מנהלת בית הספר והצוותים החינוכיים מחליטים על אילו נושאים הם רוצים לשים דגש. במקרה הזה, מדובר על מוזיאון הסקרנות. מוזיאון הסקרנות הוא כמה שנה. קודם כל בראש ובראשונה כדי לרתום את הסקרנות הטבעית של הילדים, כמניע לדעתי הטוב ביותר ללמידה של חווייתית, קצת אחרת, משמעותית עבור הילדים. ככה זה למידה קצת יותר כיפית וגם ממנה אפשר להבין הרבה דברים. זה בעצם הפלאגו. פלאגו זה כל מיני משחקים שמשלבים חשבון באמצעות מציאות רבודה. הפלאגו מופעל בעצם משלושה דברים, הטאבלט, משטח מיוחד וזה. ולא מדובר רק במקצוע חשבון, כאן מצליחים לשלב עוד מקצועות בשילוב משחקים. פה יצרנו משחק מבריאת העולם, צריך כל יום ללכת פה היום הראשון, אז צריך ללכת לאור. ביום השני, למים. ככה כל יום. What is the expanded form of 543? 40. כל תערוכה היא רב-תחומית, מגיעה מכמה דיסציפלינות, שבעצם זה גם מעודד את המורים לחבור אחד עם השני ולמד יחד נושאים מסוימים. סביבת הלמידה משתנה מהר, ולכן מורים, מנהלים וצוותים חינוכיים חייבים להדביק את הקצב של הקדמה. באקדמית גורדון יצרו עבורם ועבור מוסדות חינוך נוספים מרחבי למידה חדשניים שמשלבים טכנולוגיות עדכניות ופיתוח מקצועי של מורים. כל זה אמור להעניק גיוון בדרכי ההוראה והעמקה בלמידה הרב-תחומית.